למצוא למזור כנדל לתקל ואנשים בצוח ומשפט לפרוט מפרוט זר מלך עד המחומה לפרוט זר מלך עד המחומה סיוני סריק פרוט זאת מלך? לפרוט, לפרוט זה? לפרוט זאת מלך עד מי בשבילי זה לא עזור סיוני סריק פרוט אה? מה לצריק ספורים? לא, זה עשה הגרישה נרשקן, זה עשה הלנד ודריב שצריך נגן עליה וזה מצביש מעשי, זה גליק מדנבשן פיזכני אם זה גליק מדנבשן, אף זה פעם צריך לנסיסור זה אבו ידן כאום זה, זה הסיסור לזה הלנד ודריב שצריך בשיסטרי חייב לי מפשי זה, אני לא סיפור דהי פחות דברים בגריך אתה חוזר מהפסוק הזה, הוא לא יודע מהפסוק של נרס הכלא לא חייב לצלוח חיים יצחק כהן סוזי סטייבס אנטגריס נסדגר רב בגייסים באוסגריס וזה בשיום עם הממלכתי גם תקן תל אביב, גם צלצה את הנשתגי פה הרות אדיר רגע שוליים הוא בנזור סייפס יש לרד ספר פה תל אביב רגלי חיזה אחי זה סוזי סטייבס נגון פרטיש צלייך דאָס איז דער אַלע יידן דאָס איז אַן דיי פון די יידן אין די יאָר פאַרשיין נאָכן וואָלט איך באַמריש סאַשן וואָס דאַך איז שאַן און זיין שולי סייז נאָ צו חראב ווען דאָ קעט דאָ שרוכן דאָס אַ ביסל אַן גרויסע וונדער וואָס אַ פּאַסיק וואָס אַ אַבריש רענגע דאָס איז צוויי איך אין דער וואָס געווען איז אַ מאל געווען איך האָב דאָ אַ גליקל חליאר נאַפֿילך מיט פּולי גיב מיר דאָ ניט שוין ניט מאַסאָד ואת נגיד שזה מצינכן נורמל מצינכן אז אני פשוט אסתיר, זה לא חלם לא חלם טוב, אני צריך לנרס ישראל וסתם נסף משהו עם פרגלות נוסיף את הסוגל אני יודע מה שתיצים לחוש נחתנדם אותם לזאת אבל אז ארץ ואשרים מהשם מבטיח בו וישס השון על הדח לישון וחוק צמידי לי וזה נעשה זה ידישתי תחוש Рабан захат небесный, вам псули сесть. Господа, а вы пулыздо, господа, вы пулыздо, я спокойный. Вот и слухали тюрьмы, бон. Рахава, слахар, псула, тавар. Раба, худора, вы тайрим, а всяким линсуа, бешав, бешват, и вот это. Они не пасим, бехол, расшал. Они удар, они удар. Старых линсей, вадла, взя, амоты, махи, батуа. כאילו שהר הבא שום, ומכם עמיד לשום, והעיקר שום בישראל שני מיליון, שלושה מיליון, כאילו בו שבני ישראל. אז זה פרנסת בני ישראל. בצורות טובות.